תמיד יש יוצאי דופן, תמיד יש איפכא מסתברא, אנשים שהם איפכא מסתברא. אני נודד, כותב את הנדידות בספר הנדידות והדרכים. עלייך לדעת שאני צעיר מדי לחיות וזקן מדי למות. פושר מדי כדי להניע את איבריי. אני כותב את ספר החיות האנושיות, אגדות חיות על בעלי חיים בלתי אנושיים. אני פושר מדי. אני חושבת שזה שהוא לא הלך בתלם, אז השאיר אותו קצת בצד. זה טבעי, זה היה כמעט כל אחד שהוא בקצוות, אז האמצע פחות זוכר אותו. ואני יושב עמום כאן, על מצבת קרחת הירח, מעל רחוב פרשת המים הקטנה. מתרלל לעצמי בבוקר כאן, ממתין לפגישתי עם 4 רוחות השמיים ומרכבותיהם הצבועות. הפעם כולם ברודים עם 4 פרשי האפוקליפסה. ואני ממתין ובוכה, ובוכה וממתין, וכולי במהפכת. דן היה טיפוס אנטי-ממסדי. הוא היה שייך למצפן, והיה ביטניק, וכל מיני דברים כאלה. הוא לא הלך עם הממסד. הוא הוציא אז ספר, אני זוכר, ופסלו לו את זה, כי אמרו שזה תועבה או משהו. אז הוא הקים אוהל מול משרד ראש הממשלה, אוהל מברזנט צבע חקי, כמו צבא כזה. בשמש היוקדת, הוא עם הזקן שלו, ישב שם שבת שביתת רעב, לא יודע כמה זמן. זו הייתה עיר קטנה וקרטנית, והיה צריך לעשות בה מהפכות כדי לשנות. חפצתי להביא מאוחר יותר ביטוי לכל כאב העולם ביצירתי המועטה. חלמתי לעמוד במרכז של הרבולוציה, לעמוד כפועל, כמפעיל, כהורס וכבונה. אני שעברתי את כל שערות הנפש, חלמתי להיות נושא נשק הרבולוציה מחד, ומטיף של ההשכלה העברית מאידך. הוצאתי את מחובי הליטרטורה העברית. יש להוציא מול כיתת רובעים את הסופרים שאינם חשים בדופק החיים של העם. קראו לה שני, יצא גרמניה, אני לא יודע בדיוק מה קרה, אבל אני חושב שהיא יצאה קצת לא בסדר בראש. ממה ששמעתי הייתה כנראה אישה מאוד יפה ומאוד מוזרה. וזאת הייתה אהבה גדולה. לילות של עדנה ואהבה חולצים לעתים אנשים מעשייתם לחלומותיהם. לילה כזה של עדנה, ועוד לילות של אהבה. אבל הרי לא היו דברים מעולם. האמת האחת והיחידה היא שהתפלקתי בנפשי, במחשבותיי. השמועות היו שמועות, והאמת הייתה, כי צו האהבה שבקרבי היה חזק מאשר צו הרבולוציה. הוא היה גאון בעניין הזה, אבל היו לו מגבלות גם כן. היה לו פתיל קצר מאוד, היה מתרגז מאוד, אבל בסך הכל בסדר. הלך לעולמו. מעולם לא הסתיר את מי ששם עשה חשבון לאף אחד. שנא אנשים בכמויות נבילות, ובטעמו בכלל אמרו שהוא קיבל התקף לב. הלב שלו לא יכול היה לאכלס את כל השנאה והמרירות שהיו בו. אני חש עצמי כענבים שנרמסו להפוך ליין, וכולי אדם לטובת עמו שעבד 15 שנים רצופות בכוחות של למעלה מאנושיים, בלא שראה שכר לעמלו, עד שהגעתי עד כיכר לחם וכתב בשפה מלאה מליצים ריקים. ומי עשוי לשפר את הכת נפשו? נותרתי בלא שאריות של כוח, לא עוד נותר בי הכוח הנחוץ ללב לדחוק את הדם אל כל איבריי, ודומה לי כמו הוא הולך ומתמעט, הולך ונמוג. כמה ששעות החיים האחרונות יש בכוחן לשמור על צלילות, כצלילות הזאת שאני נתון בה. צלילותו של דניאל איש חמודות, שעודני סופר עברי ורבולוציונר יהודי, שכוחו פס ואינו עוד.